שלום חברים, אז היום אני רוצה להסביר לכם איך ב5 דקות אתם יכולים לחסוך דלק ברכב שלכם בין 10 ל-25%, להוריד את זיהום האוויר ביותר מ-50%, לפתור את הבעיות של הטסט השנתי וגם להוסיף כוח למנוע עד 15%. בואו תראו. אז היום אני רוצה להציג בפניכם את המוצר Z5. זה מוצר שפותח על ידי סטודנט בטכניון, הוא מיוצר בגרמניה. המוצר אמנם נראה מאוד פשוט, אבל הוא עושה עבודה מדהימה. החמצן כשהוא נתקל בתערובת מתכות הזאת, הוא נהיה הרבה יותר זמין לבעירה. כן, זה מה שאתם שומעים. ואנחנו מצליחים לייצר בעירה הרבה יותר יעילה במנוע, מוריד לנו את צריכת הדלק, חוסך לנו בזיהום אוויר מעל 50%, פותר בעיות זיהום אוויר של הטסט השנתי, עשן שחור בדיזלים, ומוסיף לנו כוח למנוע. מרגישים את זה במיוחד ברכבים הקטנים, עם מנועים קטנים, מונע רעידות של 3 צילינדר וכן הלאה. אז אתם שואלים את עצמכם בטח, אם זה כל כך טוב, זה כל כך עוזר, ואין לו בלאי ואין לו טיפולים, למה זה לא מגיע בתור חלק אינטגרלי ברכב שלכם? אז התשובה היא מאוד פשוטה, יש המון בירוקרטיה בנושא, ומאותה הסיבה שלא מייצרים היום רכבים שמונעים על גז. אז חברים, כן, אתם לא טועים, המוצר הזה, שנראה פשוט אולי, אבל הוא עושה עבודה של קוסם. המוצר הזה חוסך לכם בדלק, המוצר הזה מוריד לכם את זיהום האוויר, פותר לכם בעיות של זיהום בטסט שנתי, ומוסיף לכם כוח וזריזות למנוע. ועכשיו אנחנו נראה לכם גם איך אנחנו מתקינים אותו בצורה פשוטה. גם אתם יכולים ב5 דקות של עבודה לחסוך דלק בכל רכב שיהיה לכם לתמיד. אהלן חברים, אז היום אנחנו נראה לכם את ה-Z5 בפעולה. אנחנו במכון בדיקות ישיר בכפר סבא, התע"ז 6. אנחנו נראה לכם בדיקה שנקראת בלנס מנוע, זה האיזון בין הבוכנות. כל רכב אחרי כמה עשרות אלפי קילומטרים הוא מתחיל לזייף באחת הבוכנות, מתחילה לעבוד לא טוב. זה גורם לירידה בכוח, זה גורם לזיהום אוויר, גורם לצריכה גבוהה יותר בדלק. עם ה-Z5 אנחנו מחזירים את האיזון בין הבוכנות. אני רוצה להראות לכם רכב סקודה TSI 1200. הבדיקה שלו נראית ככה. בגדול כל הבוכנות אמורות להיראות על 100% או 99%. פה אתם רואים שיש שתי בוכנות שהן מזייפות. עכשיו אנחנו נתקין את ה-Z5. אני אראה לכם בדיוק איך אנחנו מניחים את זה על הפילטר של האוויר. יפה, עכשיו אנחנו נבקש מהרצל, שהוא הבעלים של המכון, לעשות בדיקה חוזרת. ייקח לנו כמה שניות, ואנחנו נראה איך זה עובד. כבר אנחנו רואים שיש שיפור באחת הבוכנות, גם הבוכנה שעמדה על 70% כבר עלתה ל-80%. האפקט כאן הוא מצטבר. אתם רואים שתוך כמה שניות אנחנו כבר מקבלים שיפור מאוד מאוד משמעותי, והשיפור הזה הולך להיות הרבה יותר טוב. אם שמתם קצת לב לסאונד של הרכב, היה לו טיפה צלצולים, עכשיו הרכב עובד הרבה יותר טוב, הרבה יותר שקט, הרבה יותר עגול. אנחנו מדברים פה על כמה תדלוקים עד שהרכב הזה חוזר לפעילות מלאה, הכל יהיה על 100%, בוודאות, באחריות. תתקשרו אלינו היום, או תגיעו למכון, תגיעו למוסכים שאנחנו עובדים איתם, אנחנו נשמח לעזור גם לכם. תודה. טוב, זה האוטו. באמת חשבתי בהתחלה שהפילטר הזה סתם זה משהו לא אמיתי, אבל אחרי שהתקנתי את זה, נסעתי באוטו, אני מרגיש הבדל גם בנסיעה, גם בתצרוכת של הדלק, שום דבר לא שינה את זה אף פעם. מרגיש שהאוטו נוסע יותר בקלילות, וגם בשעון מראה שהוא אוכל פחות דלק, המנוע נהיה יותר שקט.
זה אמיתי הדבר הזה. ולא נסעתי הרבה עם האוטו, אני מרגיש שזה הולך ומשתדרג, משתפר. אז זה אמיתי. תודה רבה. כן. האוטו הזה היה עושה 19 ליטר ל-100 קילומטר. עכשיו אחרי נסיעה קצרה, לא תאמינו, 12 ליטר ל-100 קילומטר. לפחות 7-8 קילומטר. חברים יקרים, אני מאוד ממליץ. ואני לא פראייר. ממליץ לכם, תעשו ומהר. לכל הצופים מומלץ Z5 לרכב. אני משתמש בניסן פטרול ב-Z5, הוריד לי גם את צריכת הדלק בכ10% ואת בעיית העישון כמעט העלים לחלוטין. מומלץ מאוד וביצועים משופרים לרכב. לי יש הונדה סיביק 1.5 טורבו, המכשיר מאוד יעיל לי את צריכת דלק ואני מאוד מבסוט. חברים שלום, אני עכשיו התקנתי את המסנן ה-V5 לאוטו שלי, לדייצו. אני אחרי נסיעה קצרה הרגשתי שינוי משמעותי לטובה מבחינת הסחיבה. אני מאמין שהדבר הזה פשוט חבל על הזמן, ממליץ בחום.